צהריים טובים. אין לי נשמת חנה בת אסתר. חנה בת אסתר של הבעלה פיית שנתה. אין לי צהר. אין לי צהר. בוא, אבי, אני כבר שקוראים חניה בן רחל. אני אסי שם, בת עטר, בת עלו, משהו. טוב, אז כמו שאמרנו, ברוך השם, היום זכינו שחגגו פה סיום הלכות הערובות. הרב ניסן נימד פה במשך כמה חודשים, בעמל, במסירות, והגיש את הדברים פה בצורה הכי טובה שאפשר. ברוך השם, ברכו על המוגמר. ברוך השם, שתזכו, שנזכה לדעת את כל ארבע חלקי שולחן ערוך ולדעת את כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שנזכה גם לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, לעשה רצונו כרצונו, ושבעזרת השם בקרוב נזכה לגאולה השלמה, שהימים האלה יתהפכו לנו לששון ולשמחה. אמן כן יהי רצון. היום גם זה יום פקודת השנה של מה? כן. היום זה גם יום פקודת השנה של אביו של מרן הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, רבי יעקב עובדיה. כן. הוא נפטר בשנת תשמ"ז. זה אומר לפני כמעט 30 שנה, לפני כמעט 30 שנה, משהו כזה. לא, לפני כמעט 40 שנה, כן. תשמ"ז זה 37 שנה. הייתי ילד שהוא נפטר, אני זוכר, הלכנו יום אחד לתלמוד תורה וראינו את המודעה על הפטירה שלו. ובאמת, לא שהוא היה תמיד חכם גדול, אבל הייתה לו אהבת תורה ואהבת הקדוש ברוך הוא. כולם קראו אותו רבי יעקב גלה, למה שהיה בשמחת תורה, היה שר איזה פיוט שהיה אומר בו, גלה גלה זיו עודי. היה שר אותו והיה ככה שר אותו מכל הלב, בשמחה, היה רוצה שהקדוש ברוך הוא יגלה את הכבוד שלו על עם ישראל. סיפרו שבזמנו, כן, כשהיה נשוי, עוד לא היו לו ילדים, ויום אחד חזר משמחת חתן וכלה. חזר משמחת חתן וכלה וביקש מהקדוש ברוך הוא שכמו שהוא שימח חתן וכלה, שהקדוש ברוך הוא ישמח אותו ואת אשתו ויפקוד אותם בזרע של קיימא. אומרים באותו לילה, אז אשתו נפקדה וזכינו במרן הרב עובדיה, ואחר כך היו לו עוד בנים ועוד בנות, אבל הגדול והמפורסם שבכולם זה מרן הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, שאלמלא הוא הייתה משתכחת תורה מישראל. מה שהיה פה לפני 50 שנה ולפני 40 שנה, זה לא שיבואו ויספרו לנו סיפורים. אנחנו היינו פה בירושלים כשהתחילו התלמודי תורה הראשונים, הספרדים בירושלים לתפקד, היו פה אולי חמישה תלמודי תורה בירושלים. לא מדבר על הפריפריה, מדבר על ירושלים. ואנחנו גדלנו בשמואל הנביא, שם שמואל הנביא זה לא הייתה שכונה של חכמים ושל סופרים בלשון המעטה. שם מי שהיה מתקרב למקום הזה היה צריך שיהיה לו לב חזק. והמקום הזה, ברוך השם, התהפך מהקצה לקצה, וגם מהרבה הרבה מקומות אחרים. בכלל, כל הציבור, אם היה בזמנו מושג של אין שם בית אשר אין שם מת, היום ברוך השם, בכל מקום, ברוך השם, אנשים מתקרבים, אנשים מתחזקים, כל אחד לפי הקצב שלו, כל אחד, אבל אף משפחה אתה לא רואה שכולם נשארים במצב שהיה. דברים השתנו ברוך השם לטובה, וזה הרבה הרבה נזקף לזכותו של מרן הרב עובדיה, שכיתת את רגליו ולא חשש, לא לזמן שלו ולא לכבוד שלו ולא לכוחות שלו, ולפעמים הלך מבית לבית לרשום ילדים. אפילו שהיה הרב של תל אביב, אפילו שהיה רב ראשי לישראל, אפילו שנתן שיעורים, אפילו הכל, הוא ידע שכמו שיש עניין ללמוד ולשקוד כמה שאפשר, יש גם זמן שצריך לסגור את הספר. צריך לסגור את הספר ולעשות בשביל הקדוש ברוך הוא. כן, כן. יש הרבה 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 אנשים שאף אחד לא חשב שהם יגיעו לאיפה שהם יגיעו, וכולם נהיו בזכותו. וגם אנחנו, אם אנחנו לא היו נפתחים אז לתלמודי תורה שהיו, מי יודע מה היה קורה איתנו? מה, אנשים שמסביבנו, כן, לא כולם יצאו כמונו, כן? גם קרובי משפחה שלנו שנמצאים במקומות אחרים. רובם הגדול, לא
שומרי תורה ומצוות קלה כבחמורה. אנחנו מהיחידים במשפחה שברוך השם זכינו שהקדוש ברוך הוא ינחה אותנו בדרך אמת. זה לא דבר שמובן מאליו. אז הוא כל כך טרח משל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא גם שימח אותו והוציא לו את הרב עובדיה. וידוע שהייתה תקופה שהאבא שלו, כן, היה במצב של שהיה צריך שמישהו יעשה לו משלוחים, כי לא היה מקום קטן גדול, היה מקום קטן, הייתה לו חנות קטנה, והיו כאלה שהיו מתחרים בו והיו עושים משלוחים. אז הוא ביקש מהבן שלו, מהרב עובדיה, שיעשה לו משלוחים. אמר לו, אתה צעיר, חזק, כוחך במותניך, תבוא תעזור לי. והוא לא ידע מה לעשות, מצד אחד רוצה ללמוד, מצד שני כיבוד אב ואם. מה יעשה? זה מצווה שלא יכול לעשות בידי אחרים. אז יום יומיים לא הגיע לישיבה, שהרב עזרתיה רואה שהוא לא מגיע, הוא אומר, זה מגיע כל יום, פתאום נפקד מקומו, מה קרה? הלך, שאל איפה הוא, אמרו לו בחנות. הוא הולך לחנות, רואה אותו שם, מה אתה עושה פה? אמר לו, מה אני אעשה? אבא שלי לא יכול, צריך עזרה. אמר לאבא שלו, מה הבעיה שלך? למה אתה משאיר אותו פה? אמר, צריך עזרה, מה אני אעשה? אני כבר, הגיל שלי כבר מתקדם, לא הולך ונהיה יותר חזק, הולך ונהיה יותר חלש, שנים עושות את שיניהם. אמר לו, אז למה אתה צריך אותו? שהוא יעשה לי משלוחים. אמר לו, אין בעיה. הוריד הגלימה, אמר לו, הנה אני אעשה לך משלוחים. תקח אותו לתמוד לישיבה. זה יכול להיות מאור גדול. מה אתה עכשיו רוצה לשים אותו פה, שיהיה פה עץ יבש? שלח אותו לישיבה ואני אעשה לך משלוחים. לא, הרב, מה אתה מדבר, הרב, זה. אז הבין כמה חשוב לרב עזרתיה שהוא יהיה בישיבה, והחזיר אותו. וראשיתו הייתה מצער, אבל באחרית ימיו ראה את מרן ככה בשיא תפארתו, שהיה, כן, שהיה בהתחלה היה נרדף, היה מוסר שיעורים בהתחלה במקומות של הבבלים, שם היה חולק על הבן אשחי, היו רדפו אותו שם עד חורמה, היו כאלה שגם שרפו את הספרים שלו, כי הם לא יכלו לסבול איך הרב עובדיה שהיה צעיר בא וחולק על הבן אשחי, אבל הרב עובדיה לא חלק על הבן אשחי מהבטן שלו. הוא אמר, כל מה שאני חולק זה מכוח מרן, על בית יוסף, לא שאני חס וחלילה שלי משהו אישי, הפוך. היה לומד בספרים שלו, היה שוקד בהם, חיבר עליהם את הליכות עולם, והעיד מרן הרב יצחק יוסף, כן, שיבדל לחיים טובים ארוכים, העיד בפנינו שכל מה שחיבר הערות על הבן ישחי, היה מביא לפני הרב זרעתיה והיה עובר עליהם. מה שהיה אומר להשאיר, היה משאיר. מה שהיה אומר למחוק, היה מוחק. לא היה אומר, אני כתבתי אשר טיפחתי וריביתי בזה ויגיד לי, זה מעט שאני טרחתי ועמלתי והכל, והוא יבוא ויגיד לי למחוק. מה שאמר לו למחוק, מחק. מה שאמר לו להשאיר, השאיר. אז אמר, תדעו כל מה שיש היום הליכות עולם, כל זה עבר את שבט הביקורת של רב זרעתיה. לא בא והוציא אותו ככה איך שבא לו, כמה שבא לו ועשה. זה גם סיפר שבכרכים הראשונים היה מתייעץ הרבה עם הרב בן ציון אבא שאול, עליו השלום, שהם היו חברים טובים. והאב בן ציון, שהיה רואה שכותב לשונות חריפים, היה מעדן אותו, היה אומר לו, לא, לא, אל תכתוב כל כך חריף ככה על החם פלוני, החם פלוני, תרקך. אבל הוא היה כותב בלשון חריפה, כי היה מתרגז, היה מראה, כאילו הדברים כל כך ברורים בשבילו, ואיך אנשים יכולים לומר דברים אחרים, אבל היה מעדן אותו, אבל אנחנו רואים שבאמת, בהתחלה היה ממש בעוני מחפיר, והיה צריך ככה בקושי לאכול, בקושי היה חי והכל, הכל, אבל כל המקיים את התורה מעוני, ספרו מקיים מעושר וזכה, אביו של מרן הרב עובדיה, שבזכותו זכינו כולנו, כל הדור, גם את הספרדים הרים וגם את האשכנזים הרים, גם האשכנזים החדיר את העניין של ההלכה. עד לפני 30-40 שנה ההלכה הייתה נחשבת כמו אסקופה נדרסת. האנשים האשכנזים שהיו לומדים היו משקיעים את כל הכוח שלהם במה? בגמרא. היום יותר, היום כבר יותר, היום תראה, היום הייתי, לא לומדים, זה כל אחד שרוצה לפתח משהו. אני הייתי באוהל יוסף, אני השבת הייתי באוהל יוסף, ברמות פולין, וראיתי שם כמה וכמה ספרים של הרב עובדיה נמצאים שם בספרייה, פתוחים שכל מי שרוצה יבוא ויטול. גם במשכן שרגא יש שם את כל חזון עובדיה, יש שם עוד כמה ספרים שלו, חבי דעת נראה לי, יש שם גם כן, יש, ברוך השם. פעם היה עולם אחר, אבל
פעם בכלל האשכנזים היו רגילים ללמוד גמרא. אצלם הגמרא זה היה דבר מאוד מאוד יסודי, זה לחדד את השכל, זה לתת להם טעם בלימוד, הכל. אבל את המושג של הלכה כמעט לא היה, אני לא אומר שלא היה, אבל היה הרבה פחות. והרב עובדיה דיבר על זה הרבה, אמר, לסוכה שמעת את הליבד הלכתה. אמר, מצד אחד, כל תורה שאין לה בתאב אינה תורה. אדם שלומד הלכה צריך ללמוד את הלכה מהמקור, מהגמרות. אבל אמר, אל תעצרו בגמרה. הגמרה זה השלב הראשון. השלב הסופי צריך להיות הלכה. לסוכה שמעת את הליבד הלכתה. לא ללמוד את הגמרה, לפלפל בה, להבין אותה ולעצור בה. זה צריך, נכון, אבל השלב הסופי, להגיע להלכה. מה אמרנו פה קודם? כן? מיום שחרב את המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא 4 אמות של הלכה בלבד. אנחנו היינו בכולל של הלכה, למדנו שם חלק מאורח חיים, וגם חלק מאורי דעה. בשביל הבחינות של הרבנות גם היינו צריכים ללמוד את הדברים האלה, חלק עשינו גם מעצמנו, אבל שם האבריחים שם היו קצת עם נמיכות קומה, שם היו קצת... לא היו כל כך מעריכים את עצמם, כי שם לא התייחסו להם כל כך יפה. אז היה שם אחד מהפעמים שהיה איזה אירוע, איזה סעודה שעשו שם בכולל, אז ביקשו ממני לדבר. אז אני בפורומים רגילים לא הייתי מדבר, אבל בפורומים מצומצמים כן דיברתי. אז אמרתי להם שאת הדבר הזה, שמיום שחרבת המקדש אין לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא 4 אמות של הלכה בלבד. אמרתי להם, תחשבו, כמה אנשים יש בעולם? 8 מיליארד? כמה מהם יהודים? כמה? אולי רבע אחוז, אולי רבע אחוז, כמה יש? 15 מיליון? משהו כזה. מתוכם, כמה אנשים שומרי תורה ומצוות? עוד פחות. מתוכם, כמה אנשים יושבים ועוסקים בתורה ברציפות? לא רק שעה או שעתיים או 3 ביום. עוד פחות. אוקיי, כמה מתוכם לומדים הלכה? עוד פחות. על אלה... העולם עומד, מאלה הקשוחו יש לו נחת, מאלה. כמובן שהקשוחו יש לו נחת מכל עם ישראל, מכל מי שלומד תורה, מכל מי שלומד המצוות, אבל הוא אומר, מיום שחרב בית המקדש אין הקשוחו בעולמו אלא 4 אמות של הלכה בלבד. זאת אומרת, המקום המועדף עליו, כן, יש הלכה, יש אגדה, יש פה, יש שם, יש מדרשים, יש גמרות, יש כל מיני, איפה הוא בעיקר המקום שיש לו נחת רוח? הלכה. אז אמרתי להם, תבינו כמה הערך שלכם חשוב שנקש ברוך הוא. אתם נמנים על העשרות אלפים הבודדים שמסיבים לקדוש ברוך הוא את הנחת בצורה הכי גבוהה שאפשר. ואמרתי להם את זה כדי שתהיה להם רוממות. שאדם אם הוא לא יודע להעריך את עצמו, אז לפעמים הוא יכול להיות כבוי. יכול להיות כבוי ולא יכול לעשות עם עצמו שום דבר. יגידו לו, תשמע, תעשה איזה משהו, מה אני עם החיי, אבל... כשהוא מגיע למצב שמישהו ידרוך לו על הקצה של האצבע הקטנה שלו, איזה מעני, איזה מחיה, היא לא רואה אותו ממטר, יצא עליו על מטר, על 120, ויתחיל, למה? כי זה לא שהוא באמת יש לו ענווה והוא מרגיש מעני מחיה, אלא בא יצרה ואומר לו, מה אתה? אתה שום דבר, אתה לא מבין שום דבר מהחיים שלך, מה אתה זה? זה הלל הזקן אומר, במקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. הלל הזקן היה סמל הענווה. ענוותן כהלל תמיד אומרים על האדם שרוצים לתאר אותו בתור ענווה, ענוותן כהלל. מה אומר לך במקום שאין אנשים שאתה להיות איש? אומר לך, לא. אתה צריך להיות ענב, להכיר את הערך שלך ולא להיכנס איפה שלא צריכים אותך, זה בסדר. אבל אם יש מצב שאתה נמצא במקום שצריכים אותך ואתה עומד מהצד ואומר, מה אני מחיי? זאת ענווה פסולה. גם אם אדם, הענווה מונעת ממנו להתפתח ברוחניות, כן? במקום שהוא יפתח את עצמו, הוא יגדל ויהיה לאילן רב פעירות, אז הוא מקטין את עצמו ואומר, מה אני עם החיי, אני שום דבר, אני שום דבר. זה מה יצרה, יצרה אומר לו, אתה כלום, אתה כלום, אתה כלום. כשמגיע משהו של גשמיות, פתאום אתה רואה אותו, כן, הענב הזה נהיה הר גבוה, וכל מי שנמצא בקרבתו צריך לחשוש שלא יקרה לו איזה משהו. אז לכן, כל זה זכינו בזכות הרב עובדיה, שבאמת היה אכפת לו מהקדוש ברוך הוא, היה אכפת לו מהדור, ולא חיפש רק את הגדולה של עצמו. היה יכול לגדול, לכתוב ספרים, ולהתפרסם, ושכולם יכבדו אותו, וזהו. אבל הוא לא היה אכפת לו רק מעצמו, היה אכפת לו מכל הציבור. מכל הציבור, מה יהיה עם הציבור? מה, יבוא הקדוש ברוך הוא, יגיד לי, מה עשית בשבילי? מה אני אגיד לו? חיברתי ספרים. טוב, חיברת ספרים בשביל עצמך, שתהיה לך תורה, שיהיה לך כבוד,
שהשם שלך יתפרסם, שהדברים שלך יישארו. אבל מה עשית בשבילי? מה עשית בשבילי? יש לי כל כך הרבה אנשים, תשתפכנה על הקודש בראש כל חוצות, מה יהיה איתם? לא יודעים בנימינם לשמאלם, לא יודעים שמה ישראל, לא יודעים כלום. אין להם שום רקע, שום שורשים, שום דבר. אז הוא הלך וסגר את הספרים כשהיה צריך, הלך וכיתת רגליו ממקום למקום, ואמר כל הזמן, אני מגדעים מנטיישים, ורשם ילדים, והשפיע על אחרים שרשימו ילדים. וברוך השם, הילדים האלה הלכו וגדלו, הגדעים נהיו תלשים מעלי קרמיים, והיום יש כבר דור שני ודור שלישי מאותם אנשים שבזמנו, כן, נרשמו לתמודי תורה, וברוך השם, הקימו דורות ישרים ובורחים, וכל זה בזכותו. ידוע החלום שהוא חלם פעם אחת וסיפר אותו, שהוא חלם את המשיח בכותל, והכותל היה מלא מפה לפה. אמר, היו שם אולי 100,000, אולי 200,000. אמר לו, למה אתה לא מגיע? למה אתה לא מגיע? כולם מחכים לך. אמר לו, איך אני אגיע ויש עדיין 2 מיליון ילדים שלא יודעים שמה ישראל? למי אני אבוא? למי אני אבוא? נכון, אז יש 100,000 פה, יש פה 200,000. אולי יש עוד איזה 500,000 שמחכים לי, אולי עוד מיליון. אבל יש עוד 2 מיליון שלא יודעים בין ימינם לשמאלם. למי אני אבוא? מה יהיה איתם? זה אמר הרב, והצטער על זה. אבל אפילו שהוא עשה כל כך הרבה בשביל עם ישראל, עדיין היה אכפת לו. למה? כי הוא ראה את כל מי שעדיין נשאר. עדיין מי שנמצא בחוץ. אנשים שמסכנים. לא מרוע לב, לא יודעים ריבונם ומתכוונים למרוד בו, אלא מסכנים. העבירו אותם על דם על דעתם. אז הדור הראשון אולי ניסה להתנגד. הדור השני כבר פחות. הדור השלישי כבר לא יודע מה רוצים ממנו. הוא לא יודע מה רוצים ממנו, בשביל לא מדבר עליו שום דבר. הוא יכול ללכת ללמוד נצרות, יכול ללמוד אסלאם, יכול ללמוד כל מיני לימודים של עמים אחרים, ומה קרה עם העם שלו, הוא לא יודע, הוא לא יודע. העם שאין לו את העבר, איך יהיה לו עתיד? אנשים לא מבינים. אנשים קורטים את העץ שמשים עליו. אנשים לא מבינים שבלי שהם ידעו מה העבר שלהם, איך יהיה להם עתיד. אולי הווה יש, אבל עתיד איך יהיה? אמר בזמנו, אחד מאלה שהיו פה ראשי ממשלה, לא נגיד את שמו, אבל הוא בזמנו היה במלחמת ששת הימים, היה אחד מהאנשים שהיו בדרגה מאוד גבוהה בצבא. אמר, אני לא מפחד על עצמי, אני מפחד על הנכדים שלי. אני עוד יודע, אני עוד יש לי עוד שורשים, אני עוד מחובר. בסדר, נכון, אני לא שומר, אבל אני יודע לפחות מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות. הנכדים שלי, אני לא יודע מה יהיה איתם. לא יודע מה יהיה איתם. ולכן, כשהיה את מלחמת ששת הימים, כן, אז צילמו אותו מניח תפילין. צילמו אותו מניח תפילין. אמרו לו, אתה, מה לך ולתפילין? אמר להם, אני מניח תפילין כי אני רואה את הניסים הגדולים שיהיו פה. אני עוד יודע מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות. אני לא עושה כי אין לי כוח, קשה לי. יש לי תאוות, יש לי כל מיני דברים, אבל הנכדים שלי, אני לא יודע מה יהיה איתם. אבל אם אתם לא תהיו פה, שומרת לו המצוות, מה יהיה פה עם המדינה? מה יהיה פה עם המדינה? נתאר לעצמנו שכולם יהיו לא שומרת תורה ומצוות. מה יהיה פה עוד דור, עוד שניים? סגר העסק. ילכו, יתחתנו כל אחד עם מי שיבוא לו, והתערבו בגויים, ילמדו מעשיהם. ומה יהיה עם העם הזה? העם הזה שרד את כל המלחמות, את כל השחיתות, את כל השריפות, את כל ההריגות, את כל הדברים הכי נוראים שקרו לו. למה? כי הוא שמר על הייחודיות שלו, לא התערב בגויים, ללמד מעשיהם. אבל אם אדם לא יראה את הדברים האלה, איך יחזיק מעמד? טוב, זה היה הרב עובדיה, וזה, כל זה זכינו, כן, לזכות אבא שלו, שהיה צדיק, ואהב את הקדוש ברוך הוא, וזכינו שהביא לנו את הרב עובדיה. זכותו תגן עלינו, יהי רצון שבקרוב, נזכה לגאולה, אמן כן יהי רצון. אנחנו ביום ראשון התחלנו לדבר על יהויכין, וראינו שיהויכין, כן, היה בנו של יהויקים, והוא בסך הכל מלך על ישראל במשך 3 חודשים, זה הכל. וראינו שכתוב, מצד אחד כתוב פה בספר מלכים שהוא מלך בגיל 18, מצד שני כתוב בספר דברי הימים שהוא מלך בגיל 8, אז הבאנו פה את המלבים, הבאנו פה את הרד"ק, שרצו להגיד ש... שהוא קיבל סמכות למלוך מגיל 8 במקום אבא שלו, כשאבא שלו כבר לא יהיה פה והכל, וזה קיבל את הסמכות בגיל 8 והשתמש בה בגיל 18 אחרי שאבא שלו נהרג. אבל הסדר העולם אומר שמה שנאמר על גיל 18 זה גיל 18, זה הגיל שהוא מלך באמת. מה שכתוב שגיל 8, הכוונה 8 שנים מאז שנבוכדנצר התחיל למלוך. נבוכדנצר התחיל למלוך, כן, בשנה 4 ליהויקים, והוא מלך
כן? יהויקים מלך במשך 11 שנה, אז מהשנה הרביעית של יהויקים עד סוף השנה 11 של יהויקים עברו 8 שנים, ואז אחר כך יהויקים נהרג, ואז נהיה במקומו יהויקים, אז השנה השמינית שהייתה למלכות נבוכדנצר, זאת הייתה השנה שבה גלה יהויקים, וראינו פה במדרש שאחרי שנבוכדנצר הלך ולקח את יהויקים והרג אותו, אז אמרו לו, היועצים שלו אמרו לו, תגיד לי מה עשית? אתה הלכת והרגת את האבא, שמת במקומו את הבן? הוא אומר, מכלב רע לא יצא גור טוב. אז זה, האבא שלו היה כל כך רע, מרד בך, איך אתה שמת את הבן שלו במקומו? אז הלך והגלה את יהויקים. אז ראינו שהמדרש בסוף פרשת מצורע אומר, שכיוון שנבוכדנצר ביקש את ראשו של יהויקים, אז הוא הלך, הסנהדרין הלכו אליו ושאלו אותו אם הגיע הזמן שבית המקדש להיחרב, אמר שלא, עוד לא הגיע הזמן, הוא רק עושה את הראש של יהויקים. הוא פוחד שיהויקים לא ימרוד בו כמו אבא שלו, אז לכן הלך ולקח אותו לגלות. ולפני שהלך ולקח אותו לגלות, אז כאומר המדרש, לקח יהויקים את מפתחות בית המקדש, ועלה לגג, ואמר לקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא זכינו להיות גזברים נאמנים לפניך, לכן, קח את המפתחות, ואני הלכתי, כן? זרק את המפתחות, ומביא פעם מדרש, שני מוראים שנחלקו, אחד אמר, כמין יד של אש ירדה ונטלה אותם, ואחד אמר, זרק, והם לא ירדו בחזרה, ומיד היו בחוריהם של ישראל, עולים לראש הגגות ונופלים מתים, וזה אומר פה, שעל זה אמר ישעיה, מסע גי חיזיון, מה לך איפה כעלית כולך לגגות? הוא אומר, מה הלך כעלית כולך לגגות? הוא אומר, לא כתוב ירידה. הוא אומר, הבחורים האלה קפצו מהגג ונפלו. כן, ראו שכבר אין תקווה, הבינו שכבר הקץ של בית המקדש קרב. אם יהויקים נהרג וכבר הייתה גלות אחת, ויהויקים עכשיו עוזב אותם אחרי 3 חודשים בסך הכל, והייתה גלות שנייה, כן, הייתה את הגלות של חרש והמסגר, כמו שנראה. היו יחזקאל ומרדכי גלו בזמן יהויקים, אז הבינו שכבר הסוף של בית המקדש קרוב, והם לא יכלו לחשוב על זה שאפשר להמשיך ולתפקד בלי בית המקדש. בית המקדש היה, לא היה סתם עוד איזה משהו בתוך החיים שלהם, זה היה משהו מאוד משמעותי, ודבר כזה שהולך להיחסר, אז בשבילם זה כאילו שניטל מהם אחד האיברים החיוניים שאי אפשר לתפקד בלעדיו. אז כן, אז ראינו שהמדרש פה אומר שנבוכדנצר הכניס אותו לבית סוהר, ובמשך 37 שנה היה שם אצלו יהויקים בכלא, מגיל 18 עד גיל 55. וכשמת נבוכדנצר אז הוציא אותו אוויל מרודח ביחד עם כל האסירים האחרים שהיו בתוך הכלא של נבוכדנצר, ואומר שכשגלה יהויקים כתוב גם גלתה סנהדרין עמו, ואומר עדה עוד הכתיב, אומר מביא פה פסוק בירמיה שאומר פה בפרק כ"ב, אומר העצב נבזה נפוץ האיש הזה קוניהו עם כלי אין חפץ בו, מדוע הוטלו הוא וזרעו והושלכו על הארץ אשר לא ידעו. זאת אומרת שהוא מדמה את יחוניה, את יהויקים, לכלי שנשבר, שאין בו חפץ. אז מסבירים פה שזה כאילו, כן, כמו אומר פה המדרש, רבי אבא בר כהנא אמר, כעצם הזה של מוח, שבשעה שאתה מנפצו, אינו יפה למאומה. כן, זה אומר כבר, נהיה כבר, הדור נהיה ריק מתוכן, ברגע שגלה יהויקים, גלו הסנהדרין עמו, אז כבר לא נשאר פה כבר יישוב רציני בירושלים. מי שנשאר פה זה רק ככה, רק האנשים הפשוטים, אבל כבר התורה כביכול נתלה מישראל ועברה לבבל. ואז אומר פה המדרש שהתייעצו ביניהם אנשי הסנהדרין מה לעשות עם יהויקים. איך יהיה לו זרע של קיימא, אם עכשיו הוא נכנס לתוך הכלא הזה ולא יכול להיות עם אשתו,
הלכו ודיברו עם מי שהיה צריך לדבר, עד שהגיעו למלך, והמלך שלח לו את אשתו, שלשל אותה בחבל דרך החלון, כי פתח לא היה, מי שהיה נכנס לשם אז לא היה יוצא, רק היה יכול לצאת דרך החלון, החלון היה גבוה, אז ככה לא היה יכול גם לברוח, שלשלו אותה דרך החלון ונכנסה אצלו, אבל אמרה לו שיש לה דרך נשים, יש לה דרך נשים והיא לא יכולה להיות איתו. והייתה לו התלבטות, האם הוא ינצל את ההזדמנות ואולי יהיה לו זרע של קיימה, או שיכפה את יצרו ולא יהיה איתה. ומי יודע מה יהיה כשהיא תתהר, אולי אז נבוכדנצר כבר לא יוצא להיות איתו, יגיד, טוב, שלחתי אותך פעם אחת, עוד פעם אחת שלחתי אותה אליך, מי אמר שתהיה פעם הבאה? בסופו של דבר, אומר, פרש ממנה, הלכה, ספרה, עטרה וטבלה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, בירושלים לא קיימתם מצוות זיווה, ועתה אתם מקיימים, שנאמר, גם את בדם בריתך, שילחתי אסירייך מבור, כן? אז אומר, היות ואתם, כן, נזהרתם בדם הזה, שהוזרתם עליו מסיני, אז לכן הוא אומר, בשביל כך, שילחתי אסירייך, כן? זה גרם לו שבסופו של דבר יוכל להשתחרר. אמר רבי שבתאי, לא זז משם עד שמחל לו הקדוש ברוך הוא על כל אמונותיו. על אותה שעה אמר, כולך יפר רעייתי ומומן בך, יצלב את כל ואמרה להם, שובו בנים שובבים, הרפא משובותיכם. אז באמת, הדבר הזה גרם ליהויכין, שימחלו עוונותיו, וזכה שיוכל להתעבר. אומרת הגמרא בסנהדרין, רבי יוחנן אמר, גלות מכפרת על הכל, שנאמר, כתבו את האיש הזה ערירי, גבר לא יצלח בימיו. שמה, בירמיה, כמה פסוקים לפני כן, בפרק כ"ב, הוא מדבר בהתחלה על יהויקים, אביו של יהויקים, שהיה רשע גדול, ופה הוא אומר עליו כל מיני דברים קשים מאוד, וגם אמר פה, לכן כה אמר אדוני אל יהויקים בן יהושיהו מלך יהודה, לא יספדו לו הוי אחי והוי אחות, לא יספדו לו הוי אדון והוי עודו, קבורת חמור יקבר, סחוב ואשלך מעלה לשערי ירושלים. זה אמר על יהויקים. אבל על יהויכין אחר כך אמר, חייאני נאום אדוני, כי אם יהיה קוניהו בן יהויקים מלך יהודה, חותם על יד ימיני, כי משם אתקנקה. כן? אז אומרים חז"ל, מה הכוונה פה? אומר המדרש בשיר השירים, אומר, אמר רבי מאיר, סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך, מה זה? כי הוא יכין. דאמר רבי מאיר, נשבע הקדוש ברוך הוא שבועה שהוא נותק מלכות בית דוד מידו, שלא יהיה כביכול המשך למלכות בית דוד. למה? שנאמר, חייאני נאום אדוני, כן, מה שקראנו עכשיו בירמיה פרק כ"ב, כי אם יהיה קוניהו בן יהויקים מלך יהודה חותם על יד ימיני, כי משם אתקנך. אומר, מה זה כי משם אתקנך? אמר רבי חנינא בר יצחק, משם אני נותק מלכות בית דוד. מביא פה המדרש דעה אחרת, משם הנתקך אין כתיב כאן, אלא אתקנך, אתקנך בתשובה. אז אומר, אמר לאחר אריכה, כן, שכתוב שם שהוא שמע איזה חכם אחד שאומר שהקדוש ברוך הוא נשבע שיהויקין לא יהיה לו זרע, ולא ידע איפה זה כתוב. אז אומר פה המדרש בשיר השירים, אמר לאחר אריכה, הדאוד הכתיב, כתבו את האיש שהוא ערירי, כן, גבר לא יצלח בימיו. שם בסוף הפרק כתוב, באותו פרק, פרק כ"ב בירמיה כתוב, כה אמר אדוני, כתבו את האיש הזה ערירי, גבר לא יצלח בימיו, כי לא יצלח מזרעו איש יושב על כיסא דוד ומשה עוד ביהודה. כביכול, זהו, אין יותר המשך ליהויכין. אומר המדרש, גבר לא יצלח בימיו, בימיו ולא מצליח, בימי בנו מצליח, רבי אחא בר אבי אבין בר בנימין, בשם רבי אחא ברב הרפא אמרה, גדול כוחה של תשובה שמבטל את הגזרה ומבטל את השבועה. מבטל את הגזרה מניין שנאמר, כתבו את האיש הזה ערירי. הוא כתיב ביום ההוא נאום אדוני צבאות, יקחך זרובבל בן שלתיאל, ושמתיך חותם על יד ימיני. כן, אומר פה, לפני זה אמר, כן, אמר, חי השם, חי אני נאום השם, כי אם יהיה קוניהו בן יהויקים יהודה חותם על יד ימיני, זאת אומרת, אני אשליך אותו ממני, וכבר לא יהיה לו קשר איתי. אבל אחרי שחזר בתשובה, אז מה נאמר? אומר, בעת ההיא, ביום ההוא, יקחך זרובבל בן שלתיאל עבדי, ושמתיך כחותם על יד ימיני. זה נאמר
בסוף חגי. אומר, עוד מבטל את השבועה מניין, שנאמר, חייני נאום אדוני אם יהיה קוניהו בן יהויקים, אז חייני זה לשון שבועה, ואחר כך כתוב, בני אסיר, שאלתיאל בנו. אז אומר, מה זה שאלתיאל בנו? שנשאל הקדוש ברוך הוא על נדרו לפני מלאכי השרת ותראו לו. זה אומר, מדרש, מדרש שיר השירים רבה, כן, על הפסוק, סימני כחותם על יביך, כחותם על זרועיך, ובגמרא בסנהדרין דף ל"ז, כן, אמר שמה, גלות מכפרת על הכל, שכתוב, בהתחלה אמר, כתבו את האיש הזה, ערי גבר לא יצלח בימיו, ואחר כך כתוב, ובני יחוניה אסיר בנו שאלתיאל בנו, אסיר שעיברתו עמו בבית האסורים, שאלתיאל ששתלו אל, שלא כדרך הנשתלים, גמירה שאין האישה מתעברת מעומד, והיא נתעברה מעומד, כן, אז זה אומר, שאלתיאל היה הבן שלו, והוא נתעבר בעמידה, ואחר כך יצא ממנו זרובבל, זרובבל היה זה שהחזיר ביחד עם עזרא את בני ישראל מבבל לארץ ישראל. דבר אחר שנשאל על עלתו אל, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כביכול נשאל על הנדר שנדר, על השבועה שנשבע שכביכול לא יהיה זרע של קיימא ליהויכין, והתירו לו ואמר בחגי, אמר ביום ההוא כככה זרובבל בן שלתיאל ושמתיך על ימיני, חותם על ימיני, נאום השם צבאות. זאת אומרת אנחנו רואים שאפילו שיהויכין הגיע למצב שכביכול הקדוש ברוך הוא נשבע שלא יהיה לו המשך, וכביכול מה יהיה עם הדורות הבאים, איך יהיו אנשים שימשיכו את השושלת של יהויכין, אבל ברגע שהוא באמת חזר בתשובה, ולפי הגמרא עצם זה שהוא גלה, אז זה גרם לו שהוא, זאת אומרת, הוא היה לו את האפשרות הזאת, כן, לבוא ולהיות עם אשתו והוא התגבר, ולא עשה את הדבר הזה, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אז אתה כן חוזר בתשובה, אתה כן מתקרב, אתה נכנע לפניי, אתה הבנת שכל מה שקרה לך, קרה לך בגלל שעשית את כל מה שאתה חושב שצריך לעשות, אבל ברגע שהבנת שאתה לא יכול להגיע רחוק, עכשיו אתה נמצא בתוך הבור הזה, מי יודע מתי תצא ממנו, אם תצא ממנו. גם צדקיה, כן, הגיע לאותו בור, והוא נפטר יום אחרי שנבוכדנצר מת. לא ימים אחרי זה. זה, כן, בסך הכל כתוב שצדקיה היה בן 21, כן, הוא נכנס 11 שנה אחרי זה, כן, לבור של נבוכדנצר, אחרי שנבוכדנצר הרג את הילדים שלו ועיוור אותו. היה שם זמן יותר קצר מיהויכין, אבל אומר הסדר עולם, אחרי שמת נבוכדנצר, יום אחרי כן מת גם צדקיה. זאת אומרת, אנחנו רואים שברגע שיהויכין עשה תשובה, אז לא רק שזכה לצאת מהכלא להאריך ימים, גם זכה שנהיה לו זרע של קיימא, שימשיך אחריו את השושלת של בית דוד. וכל זה בגלל שחזר בתשובה. אם לא היה חוזר בתשובה, מי יודע מה היה קורה איתו. אז רואים שזה היה לו ניסיון קשה מאוד, והוא כבר גדל במשפחה של רשע, כן, היה לו ממי ללמוד איך להיות רשע, אבל ברגע שהגיע לו הניסיון הזה, הוא עמד בו, אז באמת, באמת הצליח וקרע את גזר הדין של הקדוש ברוך הוא, וכביכול, חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא נשאל על שבועתו לפני מלאכי השרת והתירו לו. כביכול הקדוש ברוך הוא ביקש שמלאכי השרת התירו לו את השבועה, אמר, נשבעתי שלא יהיה לו זרע של קיימא, מה נעשה עכשיו? עכשיו הוא חזר בתשובה, אז צריך להתיר את השבועה. אז כביכול מלאכי השרת התירו לקדוש ברוך הוא את השבועה. זה דברים שאנחנו לא יכולים להבין אותם, כן? מה זה הקדוש ברוך הוא נשבע, מלאכי השרת התירו לו, זה דברים שהם לא מובנים. אבל זה בא לומר לנו שאפילו אדם שהיה נראה שזהו, כבר אין לו יותר סיכוי להשתקם, כביכול הקדוש ברוך הוא חתם עליו שלא יהיה לו זרע של קיימא, זהו, אז אם הקדוש ברוך הוא חתם, מי יבוא ויכול לעשות משהו נגד זה? אפילו אחי, ברגע שהזדמן לפניו הניסיון הזה, ששלשלו את אשתו וראה שיש לה דרך נשים והתגבר על עצמו ולא עשה את מה שרצה לעשות, אלא נתן לה שתסבור ותטבול ויוכל להיות איתה בצורה כשרה, אז נתעברה מעומד, אפילו שאין דרך האישה להתעבר מעומד,
כן? וזכה שבאמת יהיה לו המשך. יהיה לו המשך, וגם אחרי שמת נבוכדנצר, עוד זכה לצאת מהכלא ולהאריך ימים, בתור אדם חופשי. אמנם מאמין ש-37 שנה בכלא, כן, עשו לו משהו, זה ודאי שזה השאיר לו צלקות, ודאי שהוא לא היה שמח ורגוע כמו שהיה לפני כן, הוא כבר היה בגיל 55, זה אדם בגיל 55, זה להיות 37 שנה בכלא, זה חתיכה שלמה מהחיים, זה השנים הכי הכי משמעותיות של האדם, כן? בגיל 18 בדרך כלל האדם מתחתן, מקים משפחה, בגיל 55 זה כבר זמן שהוא נהיה סבא, כן? כבר מתחיל לחתן את הילדים, מתחיל להוציא אותם מהבית. אז כל התקופה הזאת היה בכלא, ואף אחד לא אמר לו מתי נבוכדנצר ימות. אפילו נבוכדנצר שהיה בתור חיה, כן? היה 7 שנים בתור חיה, עדיין זה לא גרם למי שהיה בכלא שלא לצאת. עדיין התייחסו לנבוכדנצר כאילו שהוא נמצא פה, רק אוויל מרודח בא ומילא את מקומו, כי בכל זאת צריך שיהיה מישהו שינהל את הממלכה, זה ממלכה ששולטת בכיפה, צריך מישהו שינהל אותה. אז בלית ברירה, אוויל מרודח היה במקומו. אחרי שחזר בחזרה ונהיה בן אדם, הכניס גם אותו לכלא. לא עשה לו חשבונות. אמר לו, אבל אני מילאתי את המקום שלך, אתה לא היית פה, היית ביער, היית כמו חיה. אתה, היו לך שערות ארוכות, ציפורניים ארוכים, מה אתה רוצה? אכלת עשבים, שתית מה, שתית טל? אתה לא יכול לנהל את המדינה מהיער. אתה לא היית מתקשר עם האנשים, לא יזיז לו, היה אכזר. היה אכזר גדול היה. זה רק גם אותו לכלא. בסופו של דבר, כן? בסופו של דבר, שכשמת נבוכדנצר, כן? כשהוא נתן לו מלוכה של 45 שנה, זה דבר שמאוד נדיר, כן? כמה מלכים לא מולכים כל כך הרבה. מלכים בודדים היינו שמלכו כל כך הרבה. אפילו מלך ירדן, אומרים, זה היה מלך יחידי שמלך פה באזור הזה גם איזה יותר מ-40 שנה, עד שבסוף גם הוא מת, כן? מת גם בגיל לא כל כך מבוגר. כמה פעמים ניסו להרוג אותו בכל מיני הזדמנויות ולא הצליחו. בסוף מת מלך ירדן. מלך ירדן. חוסיין. היה יותר מ-40 שנה היה פה מלך, רצו להרוג אותו כמה פעמים ולא הצליחו. בסוף מת ממה? מסרטן. זה שהוא רוצה לקחת אותו, לקח אותו. רצה שישאר חי, השאיר אותו חי. הוא הצטרף, הוא לא עשה לבד, הוא היה נגרר. הצבא שלו היה הצבא הכי חלש מכל הצבאות, כי זה מדינה של בדואים, שם זה לא צבא שהוא בנוי לתלפיות, שם יושבי מדבריות שם. אבל ברגע שיש לך את סוריה ואת מצרים ואת לוב ואת לבנון ואת עיראק ואת פה ואת שם, והוא לא יעשה כלום, מה יגידו לו? אתה לא עושה כלום? מה זה, נבוא נגמור עליך. אז הוא היה חייב להצטרף, אבל הוא תמיד היה גלגל חמישי, הוא כזה היה תמיד סרח העודף. הוא לא היה מצד עצמו לבד לבוא וללחם ישראל, לא היה לו מצב. כן, חטף, נכון. אבל סבלנו מהם הרבה, אלה במלחמת העצמאות הוציאו לנו את הנשמה. היו יורים פה והיו עושים פה כל מיני דברים. אני לא הייתי חי אז, כן, אבל מה שהם מספרים, גם שרפו את פורת יוסף, הרסו את הרובע היהודי, כנסת החורבה, רשעים אלה, רשעים, לא יכולים לראות שיש מבנה של יהודים קיים ולא עשו לו כלום. אם היה הפוך, אם היינו אנחנו הורסים איזה מסגד או איזה כנסייה, אוי ואבוי, האום היה יוצא עלינו, כל האומות היו יוצאים עלינו, אומות העולם השלישי היו יוצאים עלינו, כולם היו אומרים איך אתם פוגעים במבנים של דת. אבל כשיצאו מעזה, רק יצאו מעזה ישר. לשרוף, להשמיד, להרוס, אתה בסדר, תשאיר את זה, מה מפריע לך? לך, תעשה שם מסגד. לא, להרוס. לך פורת יוסף. הייתה בניין גדול, בנו לתלפיות, תשאיר אותה, תעשה שם, אני יודע מה, מרכז קהילתי, תעשה שם ספרייה, תעשה שם איזה משהו, ישמש אותך משהו. לא, איך יכול להשאיר את המבנה של הישיבה, ככה יעמוד לו כמו קוץ על הנשמה, זה לא יכול, זה בשבילו, צריך להרוס ולהשמיד הכל. אלה רשעים. אבל מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שקדוש ברוך הוא נתן לנו מלכות של 45 שנה לנבוכדנצר, שלט ביד ברזל על כל העולם, אפילו הבן שלו פחד ממנו, עד כדי כך שכשמת, הוציא אותו מהקבר, עשה לו סיור בכל רחבי העיר כדי שיהיה בטוח שהוא מת, שזהו, די. אומרים גם שהוא ראה,
הוא בא לכלא, הלך ועשה סיבוב בתאים. פתח את כל התאים, אמר, זה, למה אתה נמצא פה? כי עשיתי, מראתי בנבוכד נצר. אתה פה, למה? מראתי בנבוכד נצר. מגיע ליהויכין, אמר לו, אתה למה נמצא פה? אמר לו, לא יודע. למה? כי יהויכין לא מרת בנבוכד נצר. מה אנחנו רואים פה בפסוק? כתוב, בעת ההיא עלו על עבדי נבוכד נצר מלך בבל, ויבוא נבוכד נצר מלך בבל על העיר, ועבדיו צרים עליה, ויצא יהויכין מלך יהודה על מלך בבל, הוא ואימו ועבדיו ושרה ושריסה, ויקח אותו מלך בבל. הוא לא נלחם בו, הוא לא מרד בו כמו אבא שלו. אבא שלו כתוב, וישו וימרוד בו. בסדר, תגיד, מרד בו, אז ניתן לו על הראש. יהויכין לא עשה כלום. שאל את יהויכין, מה אתה עושה פה? אמר לו, לא יודע. כמה זמן אתה פה? 37 שנה. אמר לאמא שלו, זה משוגע. משוגע זה. מכניס לכלא את מי שמורד בו. מכניס לכלא גם את מי שלא מורד בו. מה זה? תם ורשע ומחלה. כולם אצלו שווים, צדיק ורשע. אף תספה צדיק עם רשע. מה זה משוגע זה? הלך, הוציא אותו מהקבר, עשה לו סיור בכל רחבי העיר, ואחר כך קבר אותו. וזה אומרים, כתוב במקום אחד שמת בקפה באדר. במקום שני כתוב, מת בקפזיים באדר. טוב, תחליט, מת בקפה או מת בקפזיים? הוא אומר, מת בקפה. בקפה והוציא אותו מהקבר, עשה לו סיבוב, לבזות אותו, ובקפזיים קבר אותו סופית. אז לכן, המיטה שלו הייתה בקפה באדר. זה אמת. אבל זה לא הייתה קבורה, לא הייתה לו מנוחה, מנוחה נכונה בשבעה עליונה, רק זה הייתה מיטה. בכפיו הוציא אותו מהקבר, עשה לו סיבוב ככה, עשה לו סיור מודרך בכל רחבי העיר, ובכף זין נחזיר אותו לתוך האדמה, מעפר אתה ועפר את זה שור, זהו, חלס. גמרנו איתו. גם עשה את זה כדי לוודא שהוא לא יקום עליו עוד הפעם. למה? אמר, זה חזר מהגלות של השבע השנים שלו שהיה חיה, הכניס את אבין מרודך לכלא. אמרו לו, די, מת, עכשיו תהיה אתה המלך. אמר להם, לא רוצה, לא רוצה. לא רוצה, זה יבוא עוד הפעם, יוציא אותי, יכניס אותי עוד הפעם מהכלא, לך תדע עד מתי. זה יש לו, שבע נשמות יש לו. אמרו לו, אתה יודע מה? בוא, בוא, תעשה לו סיבוב, תראה שהוא מת. תוודא הריגה, ואז תוכל להיות מלך. פחד, אמר, זה, הכניס אותו פעם אחת לכלא. אתה יודע מה יעשה, זה, אמר, אולי יבוא עוד הפעם, יקום מהשאול, זה, יש לו שבע נשמות זה. הנה, זה שחיסלו אותו עכשיו, במשך שבועיים אולי, הייתה מחלוקת. חיסלו או לא חיסלו? זה הרשע הזה. הנבל הזה, לא אגיד את השם שלו פה, מהחמאס, שחיסלו אותו, אמרו שבע פעמים ניסו לחסל אותו, עדיין אחרי שמת, היו כאלה, אמרו לא, לא חיסל, הצליח לברוח, רק נפצע, רק פה, רק שמה. מה? עכשיו אומרים שמת, זהו, די, חלאס, מת. כן, אבל שבועיים אולי הייתה מחלוקת, מת או לא מת, מת או לא מת, זה אומר מת, זה אומר לא מת. למה? אמרו זה, שש פעמים ניסו לחסל אותו ולא הצליחו. שש פעמים, לא הצליחו, בסוף שבע, שאין נפל ולא קם, ברוך השם. שבע היפול צדיק וקם. אם הוא עומד, תנסק, איך הוא לא תנסק? אלה רשעים, אלה שקרנים, אלה אחד... אלה הדברים שהם יודעים, אחד מהדברים שהם הכי יודעים לעשות זה לשקר. זה לשקר. ולגנוב. הם שקרנים, הם גנבים גדולים, שקרנים גדולים ונואפים גדולים. שלושה דברים שהם מומחים בהם. זה, ואל תגידו לי שזה גזענות, זה לא גזענות, זה האמת. זה האמת. הם יש להם כל אחד, יש לו כמה אנשים. אין להם חוק. חיילות? כן. היו אנשים שחזרו מהשבי עכשיו, גברים, גברים. אמרו שהתעללו בהם. לא בנשים, רק לא הסתפקו בנשים, גם בגברים, השם ירחם. לא יכולים, הם לא יכולים. זה כמו חתול, איך אמרתי? זה כמו החתול, אתה יכול לאלף אותו, שיעמוד על שתי רגליים, יביא מגע, שיגיש אוכל והכל, עד שהוא רואה את העכבר. רואה את העכבר, זורק את הכל, יאללה, העכבר. אתה מבין לו, יהודי, אין, הוא לא יכול, הוא גם ידבר איתך יפה, יכול להיות דוקטור, יכול להיות זה, זה. אמרו, זה שהקים את הג'יהאד האיסלאמי, כן? אז היה רופא ילדים, היה רופא ילדים. אז אמרו, איך רופא ילדים יכול לשפוך דם נקיים? איך? רופא ילדים צריך להיות אדם רחמן. אדם רחמן. אדם שמתעסק עם אנשים לרפא אותם, הוא אמור להיות רחמן. איך אדם כזה יכול לתכנן פיגועים לשפוך דם נקיים? איך זה הולך? אז אמרו שכתוב על ישמעאל והוא יהיה פרא אדם. לא כתוב והוא יהיה אדם פרא.
אם היה כתוב הוא יהיה אדם פרא, אז הוא אדם, ביסוד שלו הוא אדם, ואחר כך הוא פרא. אבל הוא אומר, על ישמעאל נאמר פרא אדם. היסוד שלו, הבסיס שלו זה פרא. הוא יכול להיות נראה כמו אדם, הוא יכול להתלבש עם חליפה ועם עניבה, ולהיות רופא, ולהיות אחד שעוסק במקצועות שהם קשורים לרחמנות, אבל זה לא מפריע לו לתכנן פיגועים ולשפוך דם נקיים. אין קשר בין אחד לשני. זה רק תחפושת. הוא יודע שאם הוא לא יראה יפה, אז לא תהיה לו עבודה. אם הוא יכתוב בכרטיס ביקור שלו, הוא רוצה דם נקיים, מישהו יבוא להתרפץ לו? לא. אז הוא אומר, אני רופא ילדים, אני רופא ככה, אני ככה, אני פה, אני שם. אבל גמר את העבודה, עכשיו הוא עושה את מה שהוא רגיל לעשות. כמו שהיה אותו פילוסוף שהיה מלמד כל מיני דברים של מוסר ודברים של הנהגה והכל, וראו אותו יום אחד עושה דברים שהדעת לא סובלת אותם. אמרו לו, איך אתה מלמד נאה דורש ולא נאה מקיים? אמר להם, תגידו, מי שמלמד הנדסה, מה, הוא נהיה משולש? מה, הוא נהיה מרובע? הוא מלמד הנדסה, הוא נשאר בן אדם, הוא לא נהיה משולש. בסדר, אני מלמד אתכם מה צריך לעשות. עכשיו אני אדם פרטי, עכשיו אני לא מרצה, אני עושה את מה שבא לי. גם אלה, גם אלה, הם יכולים להיות עסוקים, להיות רופאים, להיות אחיות, להיות רוחים, לעשות כל מיני דברים שאדם צריך להיות בשבילם רחמן. אדם לא יכול להיות אכזר, אבל זה לא מפריע לנו לשפוך דם נקיים. יכול לבוא, לזרוק פצצות, לבוא, לשלוח מתאבדים, לבוא, לפוצץ אוטובוסים והכל. ואתה שואל, איך זה? כי הוא לא אדם פרא, הוא פרא אדם. הבסיס שלו זה פרא. הוא יכול להיראות כמו אדם. הוא ישים חליפה, הוא ישים עניבה, הוא ידבר יפה. איך אמרתי? זה כמו החתול. אתה יכול לאלף אותו עד שהוא רואה את העכבר. רואה את העכבר, זהו. זרוק את כל מה שחינכו אותו, זרוק את כל מה שאילפו אותו, והראש שלו זרק בעכבר. טוב. בקיצור, זה, אז אמרנו, זה היה לו שבע נשמות, ברוך המקום שעקר אותו, חבל שלא מת לפני זה, אבל ברוך השם שמת גם זה, זה גם מכה אחת לפחות שנגמל ממנה. אז להבדיל, גם זה נבוכדנצר, אחרי שמת, הבין מרודח, פחד להתעסק איתו, אמר זה אולי עוד הפעם יבוא מהקבר ויכניס אותו. אמרו לו, טוב, בוא, תעשה לו סיבוב, הוציא אותו מהקבר, גרר אותו בכל רחבי העיר בבל, אמרו, אתה רואה, מת, מת, חזק וברוך, יאללה, המלך מת, יחי המלך, עכשיו אתה תהיה מלך במקומו. מלך 23 שנה, והיה מחלקל את יהויכין במשך כל הזמן הזה, והתייחס אליו בכבוד, הוא הרגיש, הוא היה בעצמו אסיר, הבין מה זה מלך אסיר, הבין, זה אדם שלא הרגיש איזה משהו, כן, הוא לא יכול להבין את השני. אומרים, היה מלך אחד, כן, שרצה שהבן שלו יהיה במקומו. אז אמר, טוב, צריך שיהיה חכם, צריך שידע את כל מה שצריך לעשות כדי לנהל מדינה. שלח אותו לחכם גדול, אמר לו, אני רוצה שתלמד אותו כל מה שצריך בשביל שיהיה ראוי להיות מלך. אמר לו, בסדר, ושילם לו, אמר לו, אני תתקבל משכורת כיד המלך. לא בקמצנות. טוב, הלך ולימד אותו כל החוכמות, כל התכסיסים, כל הנימוסים. גם צריך ללמד אותו נימוסים, שלא יישב ליד שולחן של מלכים ויתנהג כמו אחד עריקים, יגידו איזה מלך זה, יגידו אילך ארץ שמקח נער. זה, אז לימד אותו כל התכסיסים, כל הנימוסים, כל החוכמות, כל מה שצריך בשביל לנהל ממלכה. וביום האחרון אמר לו עוד דבר אחד נשאר לי ללמד אותו, אני צריך אותו שעה אחת אצלי. שלח אותו אליי שעה אחת ואחר כך אני אחזיר אותו לך. אמר לו, מה זה צריך? אמר, כן צריך. הדבר הזה הכרחי, בלי שידע את הדבר הזה, כל מה שידע לא שווה כלום. אמר, טוב, מעניין מה זה הדבר הזה. שלח אותו במרכבה, והגיע לאותו חכם, החכם הזה לקח אותו, תפס אותו, הכניס אותו לחדר, נעל אותו, קשר אותו לאיזה עמוד, והתחיל להכות אותו ברגליים, נתן לו 50 מכות, והוא צועק, מכה ראשונה, מכה שנייה, מכה שלישית, מכה רביעית. 10, 20, 30, 40, עד 50. 50, דמו שוטט, כבר לא יכול ללכת על הרגליים. העמיס אותו על איזה משהו, שם אותו בעגלה, שלח אותו בחזרה. המלך רואה אותו, דמו שוטט, לא יכול. הרכה וחב הענוגה שלא נסתה כף רגלי הצגע על הארץ. הוא לא יכול ללכת. שלח אותו בריא, חזק, חסון, חזר שבר כלי. מי עשה לך את זה? אמר לו, זה החכם הזה שלימד אותי, זה תראה מה עשה לי, קשר אותי,
הרביץ לי 50 מכות ברגליים, אני לא יכול לעמוד ברגליים עכשיו, עד זה ייקח לו להתרפא, ייקח לו, זה היה שבוע, שבועיים, לא יודע כמה זמן. וקצוף המלך מאוד וחמתו בערב, בואו, אם היה יכול, היה הורג אותו באותו רגע. שלח מיד, ואמר, מרכבה, יתפוס את החכם הזה, ואסרו אותו באזיקים, ואמר לו, יש לך רק דבר אחד לפני שאני הורג אותך, תגיד לי, מה עבר לך בראש כשעשית הדבר הזה? תגיד, אתה חשבת שאתה מתעסק עם איזה מישהו מהרחוב? תגיד לי, מה, אתה נורמלי? אתה לא ידעת שאתה, אם תעשה כזה דבר, אני אוריד לך את הראש, ואם הייתי יכול להרוג אותך בעוד מיטה, הייתי מביא אותך בעוד מיטה? תגיד, מה עבר עליך בראש? איפה השכל שלך? איך איבדת את כל העולם שלך ברגע אחד? אמר לו, תקשיב טוב למה שאני אגיד לך, ואחר כך תחליט אם אתה צריך להרוג אותי, או שאתה צריך להגיד לי תודה. מה, איזה תודה? אמר לו, תקשיב, שאלת, תקבל תשובה. אמר לו, הבן שלך עקץ אותו פעם יתוש? לא. הוא פעם דרך על איזה גרגיר של חצץ? לא. היה לו איזה משהו שיחאיב לו, משהו שיסר אותו, משהו שיציק לו. תמיד היו משרתים, מוכנים לכל מה שהוא יאמר, כל מילה שהוא מוציא, כל אצבע שהוא מזיז, כולם ישר עושה במה שהוא עושה. לא היה מצב שיקרה לו איזה משהו, לא היה מצב שטיפול שערה משערות ראשו, לא היה מצב שירגיש איזה כאב, איזה משהו, שום דבר. כל מה שצריך, כולם מטפלים בו. עכשיו אמר לו, יגיע אדם שגנב 100 שקל, כן? יגיד, זה צריך לקבל 100 מכות. 100 מכות, טוב. עכשיו, 100 שקל, 100 מכות, טוב. יקשרו אותו לעמוד, ויגידו, 1, 2, 3, 5, 10, 20, אחרי 50 מכות כבר ימות. אבל, מה שאומר המלך, אין להשיב, צריך להכות אותו 100. הוא אומר, יגיע ל-70, ל-75, כבר יתפרק לאיברים איברים. שבסוף יגיע ל-100, כבר לא יהיה את מה לקבור. כבר יהיה כולו חתיכות חתיכות. אז מה יהיה? יגידו, איזה מלך זה? בשביל 100 שקלים שגנב, הרג אותו במיטה משונה. כבר לא נשאר ממנו זכר, כבר צריך לקבור את החלקי גופה שלו. אומר, הבן שלך שיהיה בריא, מעולם לא נגע בו אפילו יתוש. אז הוא לא יודע מה זה סבל. הוא יבוא אליו, מישהו שגנב 100 שקל, ייתן לו 100 מכות, שלח אותו למנוחת עולמים, בסדר? גנב 100 שקל, תן לו כנס, תן לו תשלומי כפל, תשלומי 4-5, תרשום לו איזה הערה, תחזור משהו. ולמה להרוג אותו במיטה משונה? אז זה, אם ייתן לו עונש כזה, אין איזה קשר בין העונש לבין חומרת המעשה. לכן אמרתי, הבן שלך יודע הכל, אבל הוא לא הרגיש בחיים שלו סבל. אז אני קשרתי אותו והצלפתי לו 50 מכות ברגל, אז בסדר, אז הרגליים שלו יכאבו, הוא לא יוכל ללכת כמה ימים, יהיה לו קצת קשה, ייקח רופא, יבוא, ירפא אותו, יחבוש אותו, ייתן לו מנוחה, אחרי שבוע, שבועיים, ישוב, יתהלך על משענתו, כאחד האדם, לא קרה כלום. אבל אז הוא יבין מה זה 50 מכות. ואז הוא יבין מה זה 100 מכות, יבין מה זה 200 מכות, ואז הוא ידע להתאים את העונשים למעשה. ברגע שהוא אף פעם בחיים שלו לא הרגיש עקיצה של יתוש, הוא לא מבין מה זה סבל. אז בשבילו תגיד לו, אל תאכל שבוע. מה זה אל תאכל שבוע? הוא בן אדם לא יודע מה זה לא לאכול ארוחה אחת. ארוחה אחת הוא לא יודע מה זה לא לאכול. תגיד לו, אל תאכל שבוע. לכן אמר, עשיתי את זה בשביל הבן שלך, שלא רק יהיה מלך וכולם אסור למשמעתו, שיהיה מלך שיתנהג בצורה הגיונית, מלך במשפט יעמיד ארץ. בסופו של דבר, הוא הערכאה האחרונה, אחריו אי אפשר לערער. אין מי אומר לו מה תעשה, מי אומר לו תפעל. אז כדי שתהיה לו הבנה מה זה סבל, לכן ניקיתי אותו קצת, נכון? הלוואי שהייתי יכול ללמד אותו את זה בלי לעשות את הכאב הזה, אבל אחרת הוא לא יבין מה זה כאב, הוא לא יבין מה זה סבל. לכן ניקיתי אותו את המכות האלה. עכשיו תגיד לי אתה אם צריך להרוג אותי או צריך להגיד לי תודה רבה. מיד שחרר אותו ונתן לו את כל מה שמגיע לו והוסיף לו עוד כהנה וכהנה. אמר לו אשריך, אתה יש לך לא רק את החוכמה של השכל איך ללמד את האנשים את החוכמות, אתה גם מבין לנפש האדם, אתה יודע איך אדם צריך להתנהג. וזה באמת, אדם שלא יודע מה זה סבל, לא מבין מה זה סבל. אדם שלא יודע מה זה רעב, לא מבין מה זה רעב. אדם שלא יודע מה זה קור, לא מבין מה זה קור. כן,
איך היה, היה פעם פרסומת שהיו אומרים, להם קר, לכם קר בחוץ, להם קר בבית. היו אז, זה היה קרן של, קרן הצדיק, של רבי לוין, היו מסתובבים עם רמקול, היו אומרים, לכם קר בחוץ, להם קר בבית. למה? כשאדם יודע, קר, מסתובב בחוץ, קר לו, רוצה להגיע הביתה כבר, להתחמם. אומר, טוב, אתה בחוץ קר לך, אתה מגיע הביתה, מדליק את החימום שלך, איזה הסקה, איזה מזגן, איזה, אני יודע מה, אתה תרצפתי, כל אחד מה שיש לו, שהשם ייתן לכל אחד אפשרות שיהיה לו רק טוב. אבל אומר, יש אנשים שבשבילם הפנים והחוץ אותו דבר, אין לו לאיפה להימלט. מתחת לשמיכה שאין לו, הוא יושן וקר לו, לא יכול להירדם בלילה, נהיה חולה, לא מתפקד. כן, היה אדם אחד שהיה עשיר גדול, כן? בזמנו היה עוני גדול במקום שהיה גר בו. בא הרב של העיר להתרים אותו, והיה זמן של קור, כן? אז העשיר ככה היה עם איזה לבוש ככה מחמם, פותח את הדלת, כן, הרב ייכנס, והרב לא נכנס, הרב מתחיל לדבר איתו בפתח. הרב מתחיל להגיד לו, תשמע, מצב של העניים ככה וככה, קשה. אמר לו, הרב, נדבר בפנים, קר פה וזה. רגע, אני אגמור ואני אכנס. הוא מדבר, ואומר, הרב, קר. אמר לו, קר, נכון, קר לך, נכון. אתה עם הבגדים החמים והכל, אתה רק עומד בפתח, אתה כבר קר לך, אה? נו, מה יעשו אנשים שאין להם את הבגדים החמים האלה? אה, עכשיו אתה מבין מה זה קר? אה, איך קצת קר, אתה הרגשת מה זה קור. עכשיו, אתה מבין? למה אני הייתי יכול להיכנס? אני לא יכול להיכנס, אני שמעתי מה שביקשת. אבל העמדתי אותך בפתח, שתרגיש קצת מה זה קור. שאתה עם הבגדים החמים שיש לך, אתה אומר, הרב, קר לי. אה, נו, מה יעשו אנשים שאין להם את הבגדים החמים האלה? מה יעשו אנשים שאין להם את השמחות? מה יעשו אנשים שאין להם את הדברים האלה שיכולים לחמם אותם? אה, אז הוא יבין. ברגע שהוא יבין מה האדם, מה זה קור, אז הוא יכול להבין כמה קשה לו קצת, עם הקור הקצת שהוא מרגיש, אז הוא יכול להבין מה קשה לאחרים. אבל האדם שהוא שבע, הוא לא מבין מה זה רעב. האדם שלא קר לו, לא חם לו, לא מבין מה זה קור וחום. אז לכן, גם מביל מרודח, אחרי שבעצמו טעם טעם של כלא, כן? אז הוא כבר הוציא את יויכין, אז הוא כבר דיבר איתו יפה, היה שולח לו ארוחה קבועה, כל ימי חייו, כבר ידע מה זה להיות מלך בתוך כלא, שאתה גם נכנסת אליו על לא עוול בכפיך. הרי גם יויכין וגם אביל מרודח נכנסו לכלא על לא עוול בכפם. אביל מרודח היה ממלא מקום של אבא שלו, ויויכין, מסכן, בער נבוכדנצר ועשה את הראש שלו, אמר, בסדר, לא נלחם איתך, אני נכנע, מרים דגל לבן. טוב, לא לקח אותו לבבל ואמר לו, טוב, תשאר בבבל ותראה את הארץ ושם לא תבוא. בסדר, לא, הכנס אותו בכלא. אז שניהם היו במידה מסוימת עם מכנה משותף, ששניהם לא עשו שום דבר, נכנסו לכלא לתקופה בלתי מוגבלת. אז אביל מרודח אחרי שראה את הסבל של עצמו, כמה הוא סבל, אז הוא, כשהוציא את יויכין, אז הוציא אותו וכיבד אותו בכבוד גדול. טוב, אומר פה בפסוק ט"ו, ויגל את יויכין בבלה ואת אם המלך ואת נשי המלך ואת שריסה ואת אלי הארץ הוליך גולה מירושלים בבלה, כן? אז באמת הוא הגלה גם את יויכין, גם את האמא שלו, גם את הנשים שלו וגם את כל האנשים החשובים. אומר פה רש"י, ואת אלי הארץ, אלו חורי יהודה, כן, האנשים החשובים שביהודה ובנימין, וצדיקים היו, עליהם הכתוב אומר, כתאנים הטובות האלה, כן הכיר את גלות יהודה. וזאת הייתה למעשה גלות הרבה יותר קשה, כן, מבחינת הכמות ומבחינת האיכות, לעומת הגלות שהייתה בחורבן, כי בגלות שהייתה בחורבן כתוב שגלו בסך הכל 832 איש. זה מה שהיה בזמן החורבן. וחמש שנים אחרי החורבן כתוב שהיו גלו עוד 745. אבל כאן אומר פה, כן, לפני זה ראינו שהגלה, כן, את כל ירושלים, את כל השרים, גיבורי החיל, 10,000 גולה, כל החרש והמסגר, לא נשאר זולת עליו בארץ. אומר פה בהמשך, ואת כל אנשי החיל, 7,000, והחרש והמסגר 1,000, הכל גיבורים עושי מלחמה, ויביאם מלך בבל, גולה בבלה, כן, אז הוא לקח מפה 10,000 איש, ככה מוזכר בהתחלה, אחר כך מוזכר 7,000 איש, כתוב פה גם החרש והמסגר 1,000, אז באמת, אומרת פה הגמרא, שמה זה החרש והמסגר? החרש והמסגר זה לא היה אנשים שהיו עוסקים במלאכת של חרש או במלאכת של מסגר, אלא שכשהיה מישהו פותח מהם לדבר דברי תורה, אז היו כולם חרשים, לא היו יכולים לסתור את דבריהם. זה החרש. המסגר, כיוון שהיו סוגרים ופוסקים דבר הלכה, אז שוב לא היה מי שיפתח את הנושא, אלא הנושא היה ברור.
וכמה אלה היו? 1,000 כאלה היו, ואומרת הגמרא שזאת הייתה צדקה שעשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל, כתוב, וישקוד אדוני על הרעה ויביא אלינו כצדיק השם אלוקינו. מה הקשר בין צדיק השם אלוקינו לוישקוד על הרעה? וישקוד זה כוונה שהביא את הרעה טרם זמנה, אלא אומרת הגמרא בגיטין, צדקה עשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל, שיקדים את גלות יחוניה לגלות צדקיהו. כיוון שבגלות יחוניה, כן, גלות יהויכין, גלו כל החכמים, אז הם העמידו בבבל תשתית של תורה, שכשיגיעו אחר כך בני ישראל לבבל, כן, לא תהיה להם התנתקות מהתורה, אלא יהיו להם שם אנשים שיבואו וילמדו אותם תורה. כן? פה גם במדרש אומר פה שמה זה החרש והמסגר, אז כתוב פה, יש כאלה אומרים תלמידי חכמים, יש כאלה אומרים נדיבי העם, יש כאלה שאומרים שהיו יועצים, ואומר המדרש פה, מה זה הכל גיבורים עושה מלחמה? שואל המדרש, וכי מה גבורה עושים בני אדם ההולכים בגולה, ואיזה מלחמה עושים בני אדם הנתונים באזיקים ובשלשלאות? אלה גיבורים, אלו גיבורי תורה, כן? שהיו נושאים, והיו עושים מלחמה, שהיו נושאים ונותנים במלחמתה של תורה, שנאמר, כן יאמר בספר מלחמות השם. זאת אומרת שהם לא היו גיבורי חיל מבחינה פיזית, אלא שהיו גיבורים מבחינה רוחנית, שהיו יודעים לעשות מלחמה. עכשיו, יש פה כמה מספרים של גולים שמוזכרים כאן. בפסוק י' כתוב שהיו 10,000 גולה. בפסוק ט"ז כתוב שהיו 7,000, ואחרי שהמסגר 1,000, ובירמיה כתוב שהיו 3,023. אז שואלים המפרשים, מה זה כל המספרים האלה? אז ראשי מצודות והרד"ק מביאים את סדר עולם ואומרים שמה שנאמר 3,000 בירמיה זה 3,000 שהיו משבט יהודה, מה שנאמר 7,000 פה בפסוק ט"ז זה 7,000 מבנימין, וביחד 3,000 ו-7,000 זה מה שנאמר בפסוק י"ד 10,000. זאת אומרת השלוש, 3,000 שבירמיה ו-7,000 שמוזכרים פה בפסוק ט"ז, ביחד זה 10,000, וזה הפרט של מה שאמר לפני כן 10,000. זאת אומרת 10,000 זה כלל, ואחר כך מפרט אותם 7,000 כאן בירמיה, סליחה, במלאכים, אומר שאלה היו משבט בנימין, ו-3,000 היו משבט יהודה. אברבנאל בא ורוצה לומר שבאמת מה שנאמר פה 10,000, אז הוא אומר שכאילו כתוב פה בפסוק ט"ז, כל אנשי החי 7,000 ואחרי השם מסגר 1,000, הכל גיבורים עושה מלחמה. אז הוא רוצה לומר שהגיבורים היו 7,000, אחרי השם מסגר היו 1,000, והשרים והשריסים וכל אלה שהיו מקורבים למלך היו עוד 2,000, וזה מה שנאמר בירמיה 3,000, שאלה היו אחרי של המסגר, וגם המקורבים של המלך, כל אלה ביחד היו אלה 1,000 ואלה 2,000, אחרי של המסגר 1,000, המקורבים של המלך והשרים וכל מי שהיה בסביבתו היו עוד 2,000, זה 3,000 שנזכרו בירמיה, ומה שנאמר פה 7,000 זה כל שאר העם, כל שאר העם שהם לא היו, סליחה, פה היו גיבורים, פה היו 7,000 גיבורים, ושם היו 3,000 שהם החרש והמסגר 1,000, ועוד המקורבים המחוץ שהם היו עוד 2,000. אז בקיצור, כאן ה-7,000 אלה הגיבורים, והשאר, החרש המסגר והמקורבים, זה אלה 3,000 שמוזכרים בספר ירמיה. המלבים רוצה לומר שהיו פה גם 10,000 אנשים רגילים, וגם 7,000 גיבורים. הוא רוצה לומר שמה שנאמר בפסוק י"ד 10,000 זה 10,000 אנשים רגילים, ומה שנאמר אחר כך בפסוק ט"ז זה עוד 7,000 גיבורים, ומתוכם היו 1,000 שהיו אחרי של המסגר, והוא אומר מה שכתוב בירמיה 3,000 איש זה לא היה בזמן יהויכין אלא בזמן יהויקים, זו הייתה הגלות שהייתה כמה חודשים לפני כן, כי בין יהויקים ליהויכין בסך הכל היו חודשים בודדים, הרי יהויכין מלך בסך הכל 3 חודשים, אחרי 3 חודשים בא נבוכדנצר והגלה את כל הגלות שמוזכרת פה ביחד עם יחזקאל ועם מרדכי. אז רוצה המלבים לומר שה-3,000 שמוזכרים בספר ירמיה זה גלות יהויקים, שאז בא נבוכדנצר והגלה חלק מכלי המקדש
ביחד עם דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, ועוד 3,000 איש, כך אותו אמר המלבים. ומה שנאמר כאן, שיש כאן מוזכר 10,000 מצד אחד ו7,000 מצד שני, אז הוא אומר, 10,000 אנשים פשוטים, ועוד 7,000 גיבורים, שמתוכם היו אחרי המסגר, שהיו 1,000, והם לא היו גיבורים, הם היו תלמידי חכמים, כמו שאומרים חז"ל, ואת כל אלה הביא מלך בבל לבבל, ובזמן החורבן אז היו בסך הכל מהגולים היו רק 832 איש, ואחרי 5 שנים הגלו עוד 745 איש, אבל רובם של היושבים כאן נהרגו אם על ידי רעב, אם על ידי חרב, אם על ידי דבר, כמו שראינו בספר ירמיה שאומר שם אשר למוות למוות, אשר לחרב לחרב, אשר לרעב לרעב, אשר לשבי לשבי. אז למעשה הגלות המשמעותית, שהמסה הרצינית של אנשים שגלו מישראל לבבל, לא הייתה בזמן יויקים ולא בזמן צדקיהו, לא בזמן החורבן, היא הייתה בזמן יויקין. וכמו שאומרת הגמרא, צדקה עשה הקדוש ברוך הוא ששקד על הרעה שהגלה 11 שנה לפני החורבן את גלות אחרה של המסגר יויקין, כי מי שהיה מסתכל על זה מהצד היה אומר, תראה, 10,000 איש הגלו והגלו את כל החכמים, מה יהיה עכשיו בארץ ישראל, הכל. אבל את כל זה הקדוש ברוך הוא עשה כדי להכין את התשתית הרוחנית בבבל, כדי שבעוד 11 שנה כשיגיעו שארית הפלטה מארץ ישראל לבבל, אז הם, יהיה להם על מי להישען, יהיה להם מי שיורה אותם דעה, מי שיבין אותם שמועה. כי בסך הכל נחשוב על המצב הזה שבני ישראל היו נתונים בו, מאומה שהייתה עצמאית, מאומה שאף אחד לא שלט עליה, פתאום לא רק שכבשו אותה, לא רק שהחריבו את בית המקדש, אלא גם הרגו מתוכה עשרות אלפים, אם לא מאות אלפים. כתוב שנבוזרדן הרג כמה וכמה ריבו על אבן אחת, כן? הרג את סנהדרין גדולה, סנהדרין קטנה, את הגדולים, את הקטנים, את הבחורים, את הזקנים, כדי לרצות את הדם של זכריה, כן? בסוף, כן, בסוף התגייר, נכון. אבל זה רק נבוזרדן לבד. לכו תדעו כמה אנשים הרגו גם החיילים שלו. הוא לבד בעצמו הרג כמה מאות אלפים, אם לא יותר. אז גם הם ירדו מעיגה רמה לבירה המקדש, שגם נחרב את המקדש, גם נהרגו רובם. בסוף גם יצאו לגלות ונהיו תחת נבוכדנצר. אז במצב כזה, אדם יכול להגיד לעצמו, למה לשמור את התורה, למה לשמור את המצוות? הקדוש ברוך הוא ככה זרק אותי והשליך אותי ככה ככלי אין חפץ בו, אז אני, איך אומרים, אני גם יתיר את החלק שלי בחוזה ואעשה מה שבא לי. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לי, יחזקאל, העולה על רוחכם לא תהיה, כי ביד חזקה או בזרוע נטויה או בחימה שפוכה הם לא חל לכם. אל תחשבו שאם עזבתם את ארץ ישראל והגעתם לבבל, אז אני כבר, שטח השיפוט שלי מסתיים בארץ ישראל ואני כבר לא משגיח עליכם. לא תגידו, אין לי ניזונת ואין לי עושה, לא. אל תחשבו שאתם תעשו מה שאתם רוצים בגלל שאני עזבתי אתכם, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחיותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהיהם. אז כדי שתהיה להם תשתית רוחנית בבבל, הגלה 11 שנה את גלות יויכין לפני שנחרב את המקדש, כדי שכשיגיעו לשם שארית הפלטה, יהיה להם מי שידריך אותם, כדי שבסופו של דבר כשהם יחזרו אחרי 70 שנה, אז לא יהיו ביניהם כל הדברים כחדשים, אלא ידעו להתנהג כמו שצריך. וראינו שגם כשהם היו שם הם התחתנו חלק מהם עם נשים נוכריות, כן, זה בכל זאת גרם, המצב הזה שהם לא היו בארץ ישראל גרם להם להתרופפות מסוימת, עד שהיו צריכים עזרא ונחמיה לעשות חריש עמוק ולנקש את כל העשבים השוטים מכרם בית ישראל. אבל אם לא היו מגיעים כל החכמים האלה, אז העבודה יכול להיות שהייתה הרבה יותר קשה ואולי גם בלתי אפשרית. אז לכן, לצד השבר הגדול שהיה בכך שבני ישראל גלו כבר 11 שנה לפני, החלק הארי החשוב שבעם ישראל גלה כבר 11 שנה לפני, אבל זה היה לטובה כדי שיוכלו אחר כך הבאים בתור להמשיך להתחבר לקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר כשתיגמר הגלות יוכלו לחזור בחזרה לארץ ישראל, להקים את בית המקדש השני ולהמשיך בעבודת הקדוש ברוך הוא כפי שהיו רגילים לפני זה. יהי רצון שכשם שהתקיימו בנו הנבואות של התוכחה וכל החורבן של הבית הראשון והשני וכל מה שאנחנו עברנו בעקבותיו ועוברים עד היום, ואנחנו עוד לא יודעים
מה נמצא לפנינו, כן, יש לנו עדיין את הדרום שעדיין לא סיימנו איתו, ואנחנו לא יודעים מה קורה עכשיו עם הצפון, מה יקרה שם, ולאיפה שאנחנו מסתכלים, אנחנו לא יודעים מה יהיה איתנו. אין לנו על מי לשען אלא לאבינו של שמיים, יהי רצון שבאמת הימים האלו יתהפכו עלינו לטובה ולברכה. וכמו שאמר, כן, אמר רבי עקיבא לחבריו, שכתוב, והעידה לי עדים נאמנים את אוריהו ואת זכריהו, וכי מה העניין אוריה אצל זכריה, אלא שזה יתנבא בבית ראשון וזכריה יתנבא בבית שני, אלא כשם שהנבואה של אוריה, שאמר ציון שדה תחרש והר הבית יהיה לבמות יער, כמו שזה יתקיים, אז גם בעזרת השם תתקיים הנבואה של זכריה, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים ואיש משענתו ברוב ימים, ורחובות העיר ימלאו, ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. יהי רצון שנזכה לביאת משיח צדקנו ולבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן. Bye.